על פי הסטטיסטיקה, 85% מכלל האוכלוסייה סבלה או תסבול לפחות מהתקף גב אחד. אנו בקליניקה רואים מדי יום אנשים, בין אם זה בכאב גב אקוטי או בכאב גב כרוני, שמגיעים אלינו עם מגוון רחב ונרחב של בעיות גב. כאב יכול להיות מפרקי, כאב יכול על רקע של מסל ספזם, של התכווצות שרירים, כתוצאה מתנועה חדה ומהירה, כתוצאה מהתקררות. כאב גב יכול להיות על רקע של יצרות תעלה. כאב גב יכול להיות על רקע של תהליך דלקתי בעצב, ואז כבר ברגע שיש מעורבות של עצב, יש לנו כאב שהוא גם מוקרן לגפיים, בין אם זה לידיים כשהכאב, כשהדלקת היא צוורית, ובין אם זה לרגליים כשהדלקת היא מותנית. כשאנחנו מוצאים בבדיקה כאב מאוד ממוקד בעמוד השדרה, אם זה בעיה שרירית או מפרקית, אנחנו משתמשים בביקיור לייזר. מכשיר הלייזר בטוח ואין קונטראינדיקציה להשתמש בו החל מהגיל הרך ועד המבוגרים ללא שום בעיה.